מה עולה חברים וחברות, אני בוזוקי, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון סופר מיוחד. הרבה מאוד זמן רציתי לעשות איתכם משהו קצת מיוחד ושונה מהדברים שאנחנו עושים בדרך כלל, אז הפעם אנחנו נעשה סרטון לנחש פוקימונים לפי האימוג'ים שלהם. יש מישהו שעשה את זה ביוטיוב ואנחנו הולכים לקחת עלינו את האתגר הזה, אני מניח שיהיה לי בסדר. לא ראיתי את זה לפני, לא עשיתי שום דבר לפני זה כדי לא לרמות או דברים כאלה. כל מה שאתם יכולים לראות פה הולך להיות לג'יט, אז בואו נעשה את זה, אני מקווה שתהיה לי תוצאה טובה. ואם אתם נהנים מזה אני אשים את הקישור בדסקריפשן, אז כאילו בוא נעשה את זה. האם אתה יכול לנחש את הפוקימונים מאימוג'ים? אני יכול. Let's begin. נראה כמה זמן הם נותנים. לדעתי זה 10 שניות. פוקימון הראשון זה דרגונייט, זה קל. נותנים 15 שניות לכל פוקימון. אני מניח ש... קלנו טוב. זה היה קל. דרגונייט. אוקיי, פוקימון השני. רייצ'ו. רייצ'ו. אני כאילו מפחד שזה יהיה מישהו אחר. זה לא יכול להיות ג'ולטיון, זה רייצ'ו. פיקאצ'ו! איזה מפגר אני, אלוהים. אוקיי. נינג'ה, איזה גריי, איזה גריי וזה נינג'ה, אוקיי, ג'יזוס. למה אמרתי רייצ'ו קודם ולא פיקאצ'ו? זה בגלל הטים שפתח לי אתמול. כן נינג'ה, אוקיי, הצלחנו את זה. זה מיהו? למה יש פעמיים חתול? רגע. Hello darkness my old friend. זה גרוע, אני אלוהים. זה הורסי. Oh my god, לא ממש טעיתי בשתיים. זה הורסי 100%. אוקיי, פוקימון שישי. בלספראוט. יש פה פעמון ויש פה עצם. וואו. אז בינתיים טעיתי בפיקאצ'ו, ששוב אמרתי רייצ'ו, שזה לא באמת טעות, אבל נגיד, ומיוטו. זה לא ידעתי. או סטארפיש. אבל... אולי גולדין? מג'יקארפ, אוקיי. זה לא מג'יק, דוד. זה סקווירטר? עכשיו הם יגידו בלסטויז. אז אני אגיד סקווירטר. אוקיי. פוקימון צ'י. וואט? לפקי אולי, בגלל המפתח, אבל מה זה האבא הזה? לפקי? מנקי, אומייגאד. אוקיי. ג'ינקס. זה ג'ינקס. אני טועה בהכל. זה... גנגר. או הנטר. גנגר, אוקיי. זה בידריל. אז תהיינו באיזה ארבע בינתיים. וואה, יש פה כאלה לא פשוטים בכלל. כן, זה היה בדריל. זה גולדק. אוקיי, זה או שזה קל מדי או שזה קשה מדי. אין להם אמצע פה.
אוקיי. בסדר, זה גולדק. פוקימון 14 זה... אין מושג מה זה. רגע. מיו? רטטה, אומייגאד, דוד. העכברים, אני פשוט לא מסתדר איתם. אוקיי, זה אקנס או ארבוק. ארבוק. אוי לא. אוקיי, כמה הצלחנו להשיג? בוא נספור אותם. הצלחנו 9 מתוך 15, אני לא מאמין. זה חרא של תוצאה. אבל יש פה עוד דברים ממש ממש קשים. צפרו לי בתגובות כמה אתם הצלחתם, אבל בלי להיות חכמולוגים ולהסתכל ואז להגיד איך פעית. כי כאילו כל מה שאני עשיתי היה לג'יט, לא ידעתי מה קודם ודברים כאלה. אם נהניתם מזה תגידו לי בתגובות ואולי נעשה עוד אחד כזה. היה לי ממש כיף, זה היה מצחיק רצח. כמובן ששוב, עשיתי רק חצי מהתשובות נכונות, קצת יותר מחצי, אבל עדיין הייתי מצפה מעצמי לקצת יותר, אבל אני מניח שאין מה לעשות. לא רוצה לזייף הכל ולהגיד לכם, כן, הצלחתי הכל, זה קלה קלות. לא רמאי. אז יאללה, חברים, אוהב אתכם, נתראה בסרטון הבא, ועד הפעם הבאה.